פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם משבת זו, פרשת בו, היא הפרשה שבעצם מתחילה את התורה. כך מביא רש"י בתחילת בראשית, אומר רש"י, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. וכותב המהר"ל שתורה, המילה תורה פירושה הוראה, מלשון ספר הוראות. והתורה היא ספר הוראות שכמו שלהבדיל אלף אלפי הבדלות, כאשר אדם קונה מוצר חשמלי, אז יש שם הוראות שימוש, שההוראות השימוש מלמדות את האדם כיצד הוא יכול להשתמש באותו מוצר. אז ככה, הקדוש ברוך הוא ברא עולם ונתן לנו ספר הוראות, והספר הוראות הללו כיצד משתמשים בעולם הזה. ממילא ההוראות הן 613 מצוות הכתובות בתורה, ואם זה ההוראות, אז התורה הייתה צריכה להתחיל מתחילת ההוראות. החודש הזה לכם ראש חודשים, זה תחילת ההוראות. בפרשה שלנו ישנם 20 מצוות, 9 מצוות עשה ו-11 מצוות לא תעשה, וגם שלושת המצוות שכבר נכתבו בספר בראשית, פרו ורבו מילה וגיד אנשה, אומרים חז"ל שכל מצווה שמשה רבינו לא אמר אותה, אנחנו לא מקיימים אותה, שנאמר תורה ציווה לנו משה. משה צריך לצוות אותה. למשל ברית מילה, חוזרת התורה ומצווה עליה. בפרשת תזריע כתוב, וביום השמיני ימול בשר עורלתו. אז מילא זה תחילת התורה, על פי מה שרש"י כותב שמה. בין המצוות הכתובות בפרשה הזו ישנה מצווה של קורבן פסח, גם לפסח מצרים וגם לפסח דורות, וישנה מצווה של מילה, נסתווינו למול לפני יציאת מצרים. חז"ל מביאים שמאז פטירתו של יוסף הפסיקו אנשים במצרים למול את עצמם חוץ משבט לוי, ולכן לפני יציאת מצרים נצטוו עם ישראל למול את עצמו, כי ההלכה היא שכל ערל, כל אדם שלא מל את עצמו, אסור לו לאכול בקורבן פסח. זאת ההלכה. רש"י בפרק י"ב פסוק ו' מביא רש"י את דבריו של רבי מתיא בן חרש. היה רבי מתיא בן חרש אומר, הרי הוא אומר ואעבור עלייך ואירך ואינך את דודים. הגיע השבועה שנשבעתי לאברהם אבינו שיגאל את בניו, ולא היו בידם מצוות להתעסק בהם כדי שיגאלו, שנאמר ואת ערום ועריה. נתן להם שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, שמלו באותו הלילה, שנאמר מתבוססת בדמייך בשני דמים, וכן אומר גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך, מבור אין מים בו. כל מי שקורא את דברי רש"י הקדושים, מקורם במדרש, דברי רב מתיא בן חרש, שואל את עצמו, למה צריך, אם צריך שני מצוות, כמו שרבי מתיא בן חרש אומר שכדי להיגאל ממצרים צריכים שני מצוות, למה דווקא דם פסח ודם מילה? אם צריכים מצוות כדי להיגאל, הקדוש ברוך הוא יכל לתת מצוות צדקה ומצוות כיבוד אב. למה דווקא מצוות שקשורות בדם? מה זה העניין הזה של דם פסח ודם מילה? הזכרנו כבר בעבר, כמדומני, את דבריו של אדוננו החידה, רבי דוד אזולאי. רבי דוד אזולאי אומר שרמ"ח איברים יש בגופו של האדם כנגד רמ"ח מצוות עשה, ושסה גידים כנגד שסה מצוות לא תעשה שישנם בתורה. כל איבר שאדם מקיים מצווה, האיבר מתקן, כל לא תעשה כשהוא עובר, הגיד מתקלקל. כותב האחידה שבשעה שאדם עובר עבודה זרה, רחמנא ליצלן, כל הגוף שלו מתקלקל. זה לא עבירה של תקלה באיבר אחד, תקלה בגיד אחד. עבירה של עבודה זרה זה קלקול של כל הגוף. כל הגוף עבד עבודה זרה. כדי לצאת מעבודה זרה, לא די בפעולה של מצווה אחת כדי שתוציא אותך מזה. והיות ועם ישראל במצרים היו עובדי עבודה זרה, כמו שאמר עוזה השר של מצרים, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, מה נשתנו אלו מאלו? אומר החידה, כדי לצאת מזה צריכים פעולה שמזעזעת את כל הגוף. מה עם הפעולה שמזעזעת את כל הגוף? אומר החידה,
דם פסח ודם מילה מזעזעים את כל הגוף. למה? אומר החידה יסוד נפלא. עם ישראל יוצא ממצרים כשהוא הולך לשחוט את האלוהים של מצרים. כשמשה רבינו שומע שצריך לשחוט קורבן פסח, אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, הנשבח את תואבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו, אנחנו נלך לשחוט את האלוהים של מצרים ולא יהרגו אותנו, זה הרי בלתי אפשרי שמצרים ייתנו לנו לעשות את זה. הקדוש ברוך הוא אומר, לא יוצאים ממצרים אם לא שוחטים את האלוהים. אתם עבדתם לשה, אתם עבדתם לשה במצרים, צריכים לשחוט אותו, זה צריכים לעקור את העבודה זרה. אז צריכים לעקור. אבל מצד שני יכולים אבוא המצרים ולתקוף אותם על כך שהם הורגים את אלוהי מצרים. אז מה עושים? צריכים לצבור כוח. במקרה והמצרים יבואו לתקוף, שנוכל להשיב מלחמה שערה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא רוצה שתשיבו מלחמה שערה. אני רוצה אתכם אחרי ברית מילה. אחרי ברית מילה, אומר החידה, כולנו יודעים ששמעון ולוי הרגו את כל תושבי שכם בשלישי למילה. אתם תמו לעצמכם ותהיו חסרי כוח, כי גם אם יבואו המצרים שלא תוכלו להגיב. מה יהיה כתוצאה מזה, אומר החידה? כל הגוף שלכם יהיה חלש, כל הגוף שלכם יהיה במצב כזה ששני המצוות שקשורות בדם יעקרו את העבודה זרה מתוככם. ולכן נצטבו על שני מצוות הללו, לא סתם שני מצוות של כיבוד אב ואם ומצוות צדקה, לחפש מצוות לקיים אותם סתם. הקדוש ברוך הוא חיפש מצוות שמזעזעות את הגוף, עוקרות את העבודה זרה מתוכם. ולכן נצטבינו על שני המצוות הללו, דם פסח ודם מילה. רבי יצחק אבוהב, בספרו מנורת המאור, כשהוא מדבר על מעלת עם ישראל בדרכם לקבל את התורה, כותב רבי יצחק אבוהב כך: אין אומה באומות העולם שראויה לקבל את התורה אלא ישראל, בני אברהם אוהבו. עם ישראל יש להם מעלה שהם בנים של אברהם אבינו, קרוטים בברית המילה ומלומדים בעבדות. אם ככה, היסוד הראשון שלמדנו כאן, היסוד הזה הוא דבר ראשון בנף של אברהם אבינו, יש להם, חוץ מזה הם עברו ברית מילה, והדבר השלישי הם מלומדים בעבדות. היסוד הזה של ברית המילה כהכנה ליציאת מצרים הוא אחד היסודות הבסיסיים שאנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד עליו היום, ונעמוד על זה בעזרת השם לקראת סוף השיעור. כיוון שחז"ל במדרש תנחומה בפרשת משפטים, לעולם אם אין אדם נימול אינו יכול ללמוד תורה. המילה זה חלק מההכנה לקבלת התורה, שנאמר מגיד דבריו ליעקב, למי שהוא מל כיעקב. המילה הייתה גם לא רק הכנה לאכילת הפסח, המילה גם הייתה הכנה ליציאת מצרים. נפתח בסייעתא דשמיא, לפני שאנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בנושא שאנחנו כבר עוסקים בו שבועיים האחרונים, לפתוח בדברי גמרא שקשורה לפרשת השבוע שלנו. אומרת הגמרא במסכת שבת דף קוף נון זין קוף מם זין עמוד ב', אומרת הגמרא כך: אמר רב חלבו, חמרא דפרוגייתא, היין של המקום שקוראים לו פרוגייתא, ומיה דדיומסת, המים של העיר שקוראים לה דיומסת, קיפחו עשרת השבטים מישראל. אומר כאן רש"י במקום, מה פירוש הדבר, קיפחו עשרת השבטים? חמרא דפרוגייתא, שם מדינה שיינה משובח, ומיה דדיומסת, מעיינות שאנשים היו מתרחצים שם ומתענגים שם, קיפחו עשרת השבטים, אומר רש"י, שהיו בעלי הנאה והעוסקים בכך ולא היו עוסקים בתורה ויצאו לתרבות רעה. כך מביא כאן רש"י בגמרא במסכת שבת. וכאן באה הגמרא ומספרת סיפור, אחד הסיפורים המזעזעים שכתוב בגמרא. רבי אלעזר בן ערך, אין לנו מושג בגדלותו של האיש. רבי אלעזר בן ערך הוא תלמידו, אחד מחמישה התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, שאבא שאול אומר במשנה שאם ישימו את כל חכמי ישראל על כף מאזניים ורבי אלעזר בן ערך בכף השנייה, הוא מכריע את כולם. ורבי אלעזר בן ערך, אומרת הגמרא, איקלה להתם,
רבי לעזר בן ערך הגיע למקום שקוראים לו דיומסד, הגיע לעיירת נופש הזאת ששם יש מים שמושכים את האדם לתענוגות, אם שכבת ראיו הוא נמשך אחר התענוגות, יעקר תלמודי, הוא שכח את תלמודו. הוא שכח את תלמודו, הוא חזר הביתה מהנופש, הוא קיבל עלייה לעלות לתורה. כי הדר את אתם למקרה בספרה, באי למקרה החודש הזה לכם ראש חודשים, ובמקום לקרוא החודש הזה לכם ראש חודשים, הוא קרא החרש היה ליבם. החרש היה ליבם. כך כתוב כאן בגמרא, דבר שהוא פלא גדול. כל מי שקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו, למה דווקא כאן, בפסוק הראשון בפרק י"ב, למה דווקא כאן היה לו הטעות? למה בדיוק נפל לו כאן העלייה לתורה? למה דווקא כאן נפל הטעות? בפסוק שמסמל את יציאת מצרים, במצווה הראשונה שנצטוו עם ישראל במצרים, החודש הזה לכם ראש חודשים. טוב, לאחר ההקדמה הנפלאה הזאת, נוכל בעזרת השם לגשת בסייעתא דשמיא אל החמורים שלנו. אבל אנחנו בעזרת השם, אני רוצה להגיד לכם שני רעיונות יפים שראיתי היום, בסייעתא דשמיא, לא קשור לשיעור, אבל דבר יפה. בפרשה שלנו, פרשת בו, ישנם שלוש מכות. יש הרבה חושך ובכורות. שאל אותי יהודי היום בבוקר, אומר, למה שלוש מכות בפרשה הזאת? אם רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, זה צח חדש באחיו, אז למה אין בפרשה הזאת את הסדרה של באחיו? היה צריך להיות ברד, הרבה חושך ובכורות. למה רק שלוש? למה רק שלושת המכות האלה של הרבה חושך ובכורות? כך שאל, שאלה מאוד יפה. כולם יודעים להגיד שפרשת בו זה אותיות ב' וא', ב' זה 2, א' זה 1, אז אם אלה, אז הפרשה הזאת נחשבת שלוש מכות כי זה ב' וא', זה כולם יודעים להגיד את הוורט הזה. את השאלה הזאת שואל האברבנל. אומר האברבנל, שלושת המכות האלה אלה מכות שהביאו חושך על מצרים, ולכן הם מופיעים כיחידה אחת. כשמה מכת הרבה כתוב, והיה מכת הרבה כתוב שכל מצרים הפכה להיות בחושך, מכת חושך גם היה חושך, ומכת בכורות גם היה בחושך. שלושת המכות האלה שהיו בחושך, לכן הם מופיעים בפרשה נפרדת. כך כותב האברבנל, דבר יפה. ראיתי לפני שנה, ראיתי בספר, לא זוכר אפילו את שם הספר, אבל גם ראיתי רעיון יפה. מכת בכורות הייתה, מה הייתה הריש של מכת בכורות? ליל ט"ו בחודש ניסן. בחצות הלילה של תאריך ט"ו בניסן, בחצות, אז היה מכת בכורות. היה חושך. אם כל מכה, וההבדל, חז"ל אומרים, ההבדל בין מכה למכה, כמה זמן היה? 30 יום. שלושה שבועות התראה, שבוע מכה. כך כתוב. סך הכל בין מכה למכה, 30 יום. אז אם המכה של בכורות הייתה בט"ו בניסן, ערב ט"ו בניסן, מתי הייתה מכת חושך? בפורים. פורים. פורים של ירושלים דווקא. נכון? פורים של מוקופים. לפי זה חודש אחד קודם, מתי היה מכת הרבה? ט"ו בשבט. יופי. אז בואו ותראו, ראיתי אחד מביא רעיון יפה. ט"ו בשבט, באו הרבה, אכלו את כל העצים. במקום זה מה אנחנו עושים? אוכלים פירות. הם אכלו עצים, אנחנו אוכלים פירות. מכת חושך מתי הייתה? בפורים. אז מה היהודים קיבלו? ליהודים הייתה אורה ושמחה. היה חושך של היה מכת בכורות, היה בפסח, קיבלנו מצות. על כל מכה, שלושת המכות האחרונות, קיבלו היהודים בונוסים. זהו. זה רעיון יפה שראיתי לפני שנה, לכן שלושת המכות האלה מופיעות בסדרה של בו באופן נפרד. טוב, זה רק היה לפרפראות באלמה, אנחנו בעזרת השם חוזרים אל החמורים. אנחנו רוצים בעזרת השם היום לסגור את הנושא של החמורים בסייעתא דשמיא, לא לגמרי. אנחנו רוצים בעזרת השם עוד משהו להשאיר גם לשבוע הבא, בלי קשר לחמורים, אלא בקשר לחלק מהשאנחנו רוצים לומר גם בהקשר הזה, גם בשבוע הבא, בעזרת השם, בלי נדר. רק ברשותכם, לפני שניגש לדבר על החמורים, אני רוצה לעשות שחזור של 5 דקות על 4-5 יסודות עיקריים, כדי להבין על מה אנחנו הולכים לדבר. פתחנו ואמרנו, וירכיבם על החמור, הוא החמור של אברהם אבינו, הוא החמור של משה, הוא החמור של המשיח.
הלכנו השלב הבא שאחרי זה, הזכרנו שהשבטים ירדו למצרים, ובאו אותם, הביאו אותם לבית של יוסף, ממה הם פחדו? אנחנו מובאים בית היוסף להתגולל עלינו, להתנפל עלינו ולקחת אותנו לעבדים ואת חמורינו. הם דאגו מאוד שהולכים לקחת מהם את החמורים. הזכרנו דבר נוסף, בשעה שיוסף שולח לאבא שלו 10 חמורים ו10 אתונות, 10 חמורים נוסעים מטוב מצרים, הבאנו את דברי חז"ל בגמרא מסכת מגילה, טוב מצרים הכוונה ליין ישן שדעת זקנים נוחה ממנו, וכולנו יודעים עכשיו שהחמרה, היין הזה זה דבר מסוכן, בגלל שהיין הזה זה דבר שמושך כפי שכתוב בדברי רבותינו, וזה הוא שלח לאבא שלו, הוא שלח לאבא שלו 10 חמורים שהם יין, והזכרנו שהוא רצה לרמוז לאבא שלו שמדובר כאן על חמור על חמור, ולכן הוא שלח לו יין, כי יין נקרא בארמית בשם חמר. הזכרנו חמרה, הזכרנו דבר נוסף, הזכרנו את דברי הגמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא, בשעה שמצרי אחד לקח לאישה, היהודי אחד לקח לאישה, אישה מצרית, ורבי שילה הילקה אותו, הוא הילקה אותו ובאו שליחי המלכות, אז הוא העיד שהאיש הזה בא, התחתן עם חמורה. הוא התחתן עם חמורה, והוא שאל אותו, יש לך עדים? הוא אמר, כן, יש לו עדים, והקדוש ברוך הוא שיגר לו את אליהו הנביא, שהיה מחופש בדמות אדם, והעיד בפני שליחי המלכות, שהאדם הזה התחתן עם חמורה. כשיצאו שליחי המלכות החוצה, שאל אותו אותו איש, אני התחתנתי עם חמורה? אומר לו, כן. זה מה שכתוב בפסוק, כתוב בשר חמורים בשרם, נאמר על מצרים, אם אתה לקחת אישה מצרית, אז אתה התחתנת עם בשר חמורים בשרם. זה מה שהזכרנו, בשבוע שעבר עמדנו עוד על הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, אם ראשונים בני מלאכים אנו בני אנשים, ואם ראשונים בני אנשים אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר ורב חנינא בן דוסא. הזכרנו רק, שאלנו למה דווקא הדרגה שמתחת לאדם זה חמור, למה לא בעל חיים אחר? הם אומרים, הוא לא בן אדם, הוא בהמה, אבל למה חמור בדווקא? והבאנו את הארי הקדוש שאומר שמתחת לאדם זה עקוף, זה בכלל לא חמור, כך כותב הארי הקדוש. למה הגמרא אומרת שמה שבא מתחת לבן אדם זה חמור? הבאנו את דברי המשנה במסכת ערכין, שאדם אומר, משקל ידי עליי, אני אומר כמה שהיד שלי שוקלת, אני נותן תרומה לבית המקדש, איך שוקלים את היד שלו, הוא מכניס את היד לתוך גיגית עם מים, מוציא אותה, המים שנשפחו החוצה שוקל כנגדו בשר חמור, אומרת המשנה, ורש"י אומר, הגמרא אומרת במסכת ערכין, כי המשקל הסגולי של בשר האדם ובשר החמור הוא שווה, ולכן כבשר האדם והחמור הם שווים. דבר נוסף שהזכרנו, שיצאנו ממצרים, הקורבן שמביאים, למחרת חג הפסח, בתאריך ט"ז בניסן, הקורבן הוא קורבן העומר, קורבן העומר עשוי מסעורים, הסעורים זה מאכל של חמורים, דברי גמרא במסכת פסחים, בשעה שיוחנן חקוקה חזר מסיור בשדות, והוא רצה לשאול, שאלו אותו האם החיטים הצליחו, הוא אמר החיטים, הוא לא התבטא על החיטים, הוא אמר הסעורים הצליחו, אמרו לו צא ובשר לחמורים ולסוסים, הבשורה היא לחמורים כי החמורים אוכלים סעורים. אנחנו סופרים עומר מהחמורים, מקורבן סעורים עד לקורבן שהוא קורבן חיטים, שזה קורבן שתי הלחם של חג השבועות, שם הקורבן הוא של חיטים מנופים בי"ג נפה, חיטים מיוחדות שהם מבטאים את דעתו של האדם, כי הגמרא במסכת ברכות אומרת שהדעת באה לאדם לאחר שהוא אוכל חיטה, זה מביא את הדעת לאדם. אני חושב שפחות או יותר מיצינו את עיקרם של דברים שדיברנו בשבוע שעבר ולפני שבועיים, ואנחנו נתחיל בעזרת עכשיו לדבר על יסודם של דברים. רבנו בחיי בתחילת ספר בראשית עומד על דברי מדרש שמופיע בבראשית רבה פרק י"ז. שם מופיע במדרש שהקדוש ברוך הוא מדבר על מעלת אדם הראשון. המלאכים שאלו את הקדוש ברוך הוא, איזה מעלה יש לאדם הראשון? כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למלאכים שהאדם הראשון יש לו תכונה מיוחדת, הוא יודע לתת שמות לבהמות, לחיות ולעופות. כתוב בפסוק בספר בראשית פרק ב' פסוק י"ב, אומרת התורה, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. האדם נתן שמות לכל בעלי החיים שכתובים בתורה, האדם נתן את השמות. לכל בעל חיים ניתן שם, יש הסבר למה קוראים לכל בעל חיים בשם שלו. למה קוראים לאריה אריה, למה קוראים לסוס סוס, למה קוראים לנמר נמר, כל מה שמופיע יש הסבר למה הוא נקרא בשם הזה. שואל רבנו בחיי, למה קוראים לחמור חמור? אומר רבנו בחיי כך,
ונראה לי ביאור המדרש הזה, כי האדם הבין בחוכמתו ובשכלו טבע כל בהמה וחיה, וקרא לכל אחת ואחת מהן מהן הטבע והמידה שהכיר בה. לא סתם ככה נשלפו שמות, כל בהמה נקראה בשם, והמדרשים מדברים לבאר כל שם של בהמה למה היא נקראה. בין השמות שמופיעים שם החמור, והכיר בטבע החמור שהוא פטי וסקל וכבד מכל הבהמות ונמשך אחר התאוות, וקרא שמו חמור על שם החומר. החמור הוא טיפש, חסר דעה, נמשך אחרי החומריות, הוא בעל תאווה וקוראים לו חמור כי הוא כולו חומרי. אין בבעלי החיים בעל חי טיפש וחומרי כמו החמור. החמור אין לו שום רצון אחר חוץ מחומריות. כל בעל חיים אחר מסמד איזשהו משהו. בעל חיים יש לו טיפה שכל, איזה היגיון, איזשהו אצילות. אין לו, תראו שום פרסומת בעולם עם חמור. תסתכלו סתם. פז'ו הוא הארי שבתחבורה. יש, כל אחד מוצא לעצמו איזה חיה, רוצים לסמן מזרונים שהם טובים, שמים על זה דובים. יש, כל אחד מוצא איזשהו חיה. חמור אין לו פרסומת. למה? כי חמור כל אחד מסמל, חמור יודע, חמור מסמל טיפש, חסר דעה, אין לו שום דבר, הוא לא מסמל כלום חוץ מעצלנות. כלום. אין לו שום דבר שהוא מייצג, אומר רבינו בחיי. לכם, מה? בסדר גמור, עוד רק התחלנו. בכל אופן, זה מה שכתוב כאן בהתחלה. חמור הוא מסמל חומריות, אין לו שום דבר אחר חוץ מחומריות. אין לו כלום. זה מה שחמור מסמל. כלום. סקל, חסר דעה, רץ אחרי חומריות, זה מה שמריץ אותו. החומר שלו, התאוות שלו, זה מה שמריץ את החמור. בשר אדם, בשר האדם כאדם בלי תורה, הוא חמור. האדם, כשהוא בלי תורה, הוא רץ אחרי תאוות, הוא שחל, הוא פטי. אין לו שום דבר. מדברים על אדם בלי כושר היכולת של האדם להתמודד עם, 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 עם כל מיני בעיות וכל מיני תאוות שיש בו. מדובר על אדם שכולו חומר. אדם שנמשך אחרי התאוות, המשקל הסגולי של הגוף שלו, אומרת המשנה, כמשקל החמור. בא בעל הכתב והקבלה ומסביר, הוא שואל את השאלה ששאלו פה קודם. אם זה מה שמסמל חמור, אז למה משבח יעקב אבינו את יששכר, יששכר חמור גרם? אם הוא מסמל שחל ופטי ונמשך אחר התאוות, למה הוא קורא כך לישכר? תכף אנחנו נדבר על זה. אבל אומר רבינו בחיי, הכתובים יחנו תענוגות הגופים בשם חמור. אומר רבינו בחיי, כשחזל רוצים לחנות אדם שנמשך אחרי תאוות, או תאוות, מכנים את זה בשם חמור. ועל השטופים בתאוות התענוגים, אדם ששטוף בתאוות, הוא נקרא בשר חמורים בשרם. אלה השטופים בתענוגות. ושם החמור הוא נחל בהמה זו, כותב על הכתב הקבלה, לרתיחת דמיה. הדם של החמור קוצף כל הזמן, הוא כל הזמן רוצה עוד חומריות, לכן הוא נקרא חמור. אדם שכל הזמן המאיים שלו עובדות, רוצות חומר, עליו הפסוק אומר, מאי חמרמרו. כל הזמן חמור אוכל, כל הזמן. אוכל, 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 תאוות, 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 זה נקרא מאי חמרמרו. והיין שמטיבו להרתיח גוף שוטר, הידיים שמרתיח את האדם ומושך, הנה תסתכלו, הצורפתים יש להם מנהג, בין כל מנה למנה, איזה יין, פעם חצי רטוב, פעם חצי יבש, פעם מערביב איזה עם סודה, בלי סודה. למה? כי היין הוא מושך את האוכל, כל הזמן, אתה שותה יין, הוא מושך את האוכל, זה לא ממלא את גוף האדם. אדם שותה משקאות קלים, זה ממלא אותו. אדם שותה יין, הוא מושך עוד אוכל, זה כמו חריף. אדם אוכל חריף, אז זה מושך עוד אוכל. היין יש לו אותו טבע. ולכן גופו של האדם מורתח כתוצאה מן היין, ולכן נקרא היין בשם חמר. לכן קוראים לו, כי הוא מושך את האדם לחומריות. כך כותב בעל הכתב והקבלה. אומרים המפרשים, בוא ותראה. כשבעל חושד באשתו, שהיא סתתה והוא משקה אותה במים המרים המעוררים,
האישה הזאת מביאה מנחת קנאות. ממה המנחה עשויה? מסעורים. למה? אומר רבן גמליאל, היא עשתה מעשה בהמה, לפיכך קורבנה מעשה בהמה. כשמזהירים את האישה שתדאג שלא ימחה השם על המים, מזהירים אותה בלשון הזה, ביתי, הרבה יין עושה. תיזהרי אם את לא שתית יין והיין משך אותך, כי היין טבעו למשוך אנשים, כמו שאומר בעל הכתב והקבלה, לכן נקרא יין בשם חמר, כי היין מושך את האדם לעבירה. עד כאן ההקדמה. בא המהר"ל, מופיע בגור אריה, ואומר לנו יסוד נפלא, תחילתו הסברנו בשבוע שעבר. הסברנו בשבוע שעבר את דברי הארי הקדוש, שיש דבר שנקרא ממוצע. הממוצע בין הדומם לבין הצומח, אמרנו זה האלמוג. הממוצע בין הצומח לבין החי זה אדני השדה. הממוצע שישנו בין הבעל חי לבין האדם זה הקוף, כך כותב הארי הקדוש. הוא מדבר על סעודת מלווה מלכה, שזה הבן העולם הבא לעולם הזה, שהוא מזין את הלוז, כך מדבר הארי. המהר"ל הולך על אותו קו כשהוא מדבר על המשנה באבות. 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. מה פירוש הדבר? 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. אנחנו מתארים לעצמנו איך נראה ערב שבת בין השמשות הראשון בבריאה. איך אנחנו מתארים ערב שבת בין השמשות? אנחנו מסתכלים מה נעשה אצלנו בבית בערב שבת בין השמשות, ואומרים זה פחות או יותר מה שהיה. מה קורה בבית? הצפצוף הראשון מגיע, כל הבית נכנס לאקשן. הפלטה מסודרת, ניתקת את המקרר, שמת גנרטור, העברת את הכל המזגן שידלק, יחבא ב-10, ידלק ב-12, שלא יחם מדי, קר מדי, תשים את היתריות מלמעלה, את החלות מלמעלה, שיהיה כל הבית כתזזית 20 דקות. צפצוף הבא, ברוך השם, היום כבר יש לנו ברוך השם קצת מנגינה קודם, אז זה קצת מקל עלינו. 5 דקות לפני הצפירה עוד יש לנו קצת מנגינה. בסדר. שכתוב בחז"ל, אומר המהר"ל, כתוב בחז"ל 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, לא פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא לקח רשימה, יש רשימה של פריטים שהוא תכנן לברוא, הגיע יום שישי אחרי צהריים, הוא עבר על הרשימה, עשה וי, חמור עשיתי, סוס עשיתי, זה עשיתי, זה עשיתי, או, נשאר 10, אז 10 דברים לפני שאני סוגר, מהר מהר לפני שנגמר היום השישי ומתחיל שבת, אז אני עושה אותם. אומר המהר"ל, 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות לא יכולים להיברא בזמן אחר, רק בערב שבת בין השמשות. למה? אומר המהר"ל, כל דבר שהוא חומרי אבל נועד לשימוש רוחני, כגון הכתב, המכתב, הלוחות. לוחות זה דבר גשמי, אבל למה הוא נועד? התורה נבראה עליו. זה דבר הכי קרוב לעניין רוחני. אם היה אפשר לברוא את זה בשבת, היו בוראים את זה בשבת. למה? כי השבת היא כולה רוחנית, זה צריך להיברא בשבת. אבל היות והיכל אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, אי אפשר לברוא את זה בשבת. אז מתי בוראים את זה? בזמן הכי קרוב לשבת, כי זה הדבר הכי קרוב לרוחניות. 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, אומר המהר"ל, אלה הדברים הגשמיים שהכי קרובים לרוחניות, לכן הם נבראו בערב שבת בין השמשות. בין הפריטים שנבראו שמה זה פי האתון. אתון זה חומר, פה זה רוח. אין לך דבר יותר רוחני מדיבור של. דיבור של אדם זה הדבר רוחני. גם כשבורים גולם בספר יצירה, וברו גולם, בגמרא יש תנאים שברו גולם, שבטי קה ברו גולמת, ברו אישה, אישה בתור גולם. לא יודע אם המהר"ל ברא גולם או לא, אינני יודע. זה שמהר"ל היה, זה אני יודע. זה שהיה גולם, זה אני גם יודע. אם שניהם ביחד מצטרפים, אני לא יודע. בכל אופן, יש שאלות בהלכה אם גולם מצטרף למניין או לא. שוט חכם צבי, המשנה ברורה, מביא אותו להלכה. גולם שנברא על ידי ספר יצירה לא יכול לדבר. למה הוא לא מדבר? כי דיבור ניתן אך ורק על ידי הקדוש ברוך הוא. נפש ממללה, רוח ממללה, זה רק הבורא יתברך. אף אחד לא יכול ליצור דיבור, רק הבורא יתברך. למה? כי זה רוחני. דיבור זה דבר רוחני. שהקדוש ברוך הוא בורא יצירה שנקראת פי האתון. אתון זה הסמל של החומר, הכי חומר שיכול להיות, זה חמור. חמור מדבר. היית פעם דבר כזה? חמור מדבר. זה הרי דבר שהוא נגד השכל.
ליצור דבר רוחני כמו דיבור, ולצקת אותו בחמור הכי גשמי, את הדיבור שהוא הכי רוחני עם החמור הכי גשמי, אותו ברו בערב שבת בין השמשות. אומר המהר"ל, למה? למה ברו את החמור הזה? אומר המהר"ל, יסוד נורא. שני אנשים בבריאה, העלה אותם הקדוש ברוך הוא לשמיים, חי, והוריד אותם חיים. יש הרבה שהקדוש ברוך הוא העלה אותם חיים, ולא הוריד אותם יותר. זה יש. חנוך יש דעה שעלה שלם. רבי יהושע בן לוי עלה שלם, אבל לא חזר. אליהו הנביא, שני אנשים עלו וחזרו. מי אלה? מי? יצחק אבינו, דווקא לא מדבר על יצחק אבינו. הוא מביא שני אנשים, אברהם ומשה. איך הגענו? עם עשה, מה זה איך הגענו? תכף נגיע אליו. אומר המהר"ל, איך הגענו לאברהם אבינו? אומר המהר"ל, כתוב אצל אברהם אבינו, ויוצא אותו החוצה. אומרים חז"ל, מה זה ויוצא אותו החוצה? העלה אותו מעל ההצטגננות, מעל למערכת הכוכבים. העלה אותו ואמר לו, צא מהצטגננות שלך, מה שראית שאתה לא מביא, כי אתה אברהם, אברהם הוליד, והוריד אותו למטה. עוד אחד הגיע לשמיים וירד, מי הוא? משה רבינו. לא משה רבינו שאחרי שלקבלת התורה. הוא מדבר על משה רבינו שלפני קבלת התורה. מתי זה משה רבינו? בפרשת שבוע שעבר. כתוב בך התורה, כתוב, נטה ידך על השמיים. אומר רש"י, מה זה נטה ידך על השמיים? דרשו חז"ל שהגביהו למעלה מן השמיים. איך זכו שני אנשים לעלות לשמיים? איך זוכים להיות בשמיים? בשמיים יש מלאכים. אומר המהר"ל, שני אנשים עלו למעלה, אברהם ומשה. למה? כי הם התנתקו מן החומר כמלאכים. אברהם ומשה התנתקו מן החומריות שלהם. אברהם ומשה, על משה מעידה התורה, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים. משה היחיד שזכה לתואר הזה, אומרים חז"ל, מחציו ומטה איש, מחציו ומעלה אלוקים. משה רבינו התעלה, אבל משה רבינו שהוא נקרא איש האלוקים, זה כבר אחרי מתן תורה. אני מדבר על משה שלפני מתן תורה. שני אנשים לפני מתן תורה עלו לשמיים, כשהם מנוקדי גוף, אין להם גוף, הם כולם רוח. אברהם ומשה, אלה השניים שעלו לשמיים וחזרו בחזרה. למה? אומר המהר"ל, כי הם התנתקו מן החומר. איך אפשר להתנתק מן החומר? זה דבר שהוא בלתי יאמן. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אני אתן לך עצה איך מתנתקים מהחומר. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. התורה מאפשרת לאדם, בקדושה שלה, היא מאפשרת לאדם להתנתק מן החומר. האדם יהיה מנותק מן החומריות, זה התורה, זה כוח התורה. איך זכה אברהם אבינו להתנתק מן החומר? הרי אברהם אבינו היה לפני מתן תורה. וכשהמשנה באבות שואלת, מה בין אברהם, תלמידיו של אברהם אבינו, לתלמידיו של בלעם הרשע, שאלנו בשבוע שעבר, מה הדמיון ביניהם? אברהם אבינו ובלעם, אם המשנה הייתה שואלת, מה בין תלמידיו של משה רבינו לתלמידיו של בלעם הרשע, אז התשובה היא טובה מאוד, כי בלעם ומשה שווים אחד לשני. בלעם הוא נביא אומות העולם, משה רבינו נביא ישראל, וחז"ל אומרים, ולא קם עוד נביא בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם. והמדרש רבא שואל, מה ההבדל בין נבואת בלעם לנבואת משה? והמדרש מוצא שלושה הבדלים בין משה לבין בלעם. אבל אם המשנה הייתה שואלת את זה, הייתה אומר תשובה פשוטה, מה בין בלעם לבין משה? כי למשה היה תורה ולבלעם לא היה תורה. המשנה שואלת, איך אברהם אבינו התרומם בלי תורה? ואיך בלעם יידרדר בלי תורה? כשהמשנה באה לשים את שניהם, היא לא שמה את משה מול בלעם. כי למשה היה תורה, משה קיבל את התורה, באמצעות התורה הוא יכול להתגבר על החומריות שלו. חז"ל אומרים, בוא תראה מה בין אברהם לבין בלעם. לאברהם לא היה תורה, ולבלעם לא היה תורה. לשניהם ניתנו אותם כוחות להתגבר על החומר. שניהם רכבו על האתון שנבראה בערב שבת בין השמשות. בלעם רכב על האתון הזאת, ואברהם אבינו רכב על מה? על הבן של האתון שנברא בערב שבת בין השמשות, אומר הפרקי דרבי אליעזר. אותו החמור שרכב משה הוא החמור בנה של האתון שנברא בערב שבת בין השמשות, ועליו רכב אברהם אבינו.
בלעם רחב על מה שנולד נברא בערב שבת בין השמשות. אברהם אבינו כבר היה שלב אחד אחרי זה, הוא כבר רחב על הבן של אותו אתון. אומר המהר"ל, מה שכתוב רוכב על החמור, לא שהחמור הוא בן 5769 שנים. החמור הזה זה לא חמור שסוחב אותנו כבר 5700 שנה. אומר המהר"ל, רוכב על החמור, פירוש הדבר, שולט על החומריות. אברהם שלט על החומר, משה שלט על החומר, והמשיח ישליט את כולנו תחת החומר. זה התכלית של אותו חמור, כך אומר המהר"ל. איך הצליח אברהם אבינו? מה הייתה המידה של אברהם אבינו? לשלוט על החומר. המשנה באבות מלמדת אותנו מה הכוח של אברהם. אומרים חז"ל, בוא ותראה. המידה של אברהם, עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפלה. ההפך אצל בלעם. מה זה עין טובה? אנחנו כולם יודעים עין טובה, פרגון. מפרגן, ברוך השם הצליח, ברוך השם, ברוך השם. זה גם עין טובה. מה שהמשנה כאן מתכוונת אצל אברהם, עין טובה, אומר הרמב״ם. עין טובה הסתפקות במועט והתנתקות מן החומריות. לשון הרמב״ם. אומר הרמב״ם, אברהם חוזר מהמלחמה. הוא לקח שלל, הוא יכול לקחת שלל, זכותו לקחת שלל. הוא חוזר ואומר מה? אם מחוץ ואצרוך נעל, ולא תאמר אני השארתי את אברהם. הרי יש לו מנה רוצה 200, זה הרי תכונה מושרשת באדם כתוב בחז"ל. כל בן אדם רוצה כסף, כל בן אדם רוצה, יש לו מנה, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, אומרים חז"ל. אדם הפעם לא מסתפק, כמה שיש לו, רוצה עוד, זה הרי חלק מוטבע באדם, שכותב על זה רבי לופיאן, זה נועד בשביל מצוות. כמו שכתוב, אוהב כסף לא יסבע כסף, זה משה רבינו, אוהב מצוות לא יסבע מצוות. זה תכונה מושרשת באדם. בא אברהם אבינו אומר, אני נשבע, הרימותי ידי, אני נשבע, לא אקח ממך מחוץ ואצרוך נעל. למה? הסתפקות במועט, זה אברהם אבינו. בלעם, בדיוק להפך, עוד לא מזמינים אותו, מה הוא אומר? אם ייתן לי בלק, מלוא ביתו כסף וזהב. הוא לא מסתפק בתיק. מלוא ביתו ימלא לי את כל הווילה. כסף בזהב, מלוא ביתו, אני לא יכול לעשות שום דבר. מישהו הציע לך? אף אחד לא הציע לך, אבל הוא כבר בראש שלו רואה את התוכניות העתידיות. תראה מה ההבדל בין זה לזה, אומר הרמב״ם. בוא ותראה מה זה התנתקות מן החומר. אברהם נשוי לאשתו עשרות שנים, הוא לא יודע איך היא נראית. מגיעים למצרים, הוא אומר לה, הנה נא ידעתי, כי אישה יפת מראה. אומר רש"י, מה רק עכשיו נודע לו? מה, הם לא עשו תמונות פספורט? מה זה רק עכשיו אתה רק יודע? אומר הרמב״ם, כן, רק עכשיו הוא יודע, רש"י מביא. עברו על הנהר פעם ראשונה שהוא ראה את שרה אשתו. איך יכול להיות? אברהם מנותק מן החומר, אל תשאל למה אתה לא מבין? כי אתה לא מנותק מן החומר, אתה לא מבין, איך יכול להיות? אם היית מנותק מהחומר, אז היית מבין, איך זה יכול להיות? בלעם הרשע גם הוא בלי תורה. מה איתו בהתנתקות מן החומר? לא רק שהוא מתנתק מן החומר, יש לו אישה והוא יודע מי היא. אנחנו לא ידענו מי היא. מזל שהקדוש ברוך הוא נתן פה לאתון שהיא גילתה מי אשתו. זאת הייתה אישה סודית. אף אחד לא ידע מנה שהאתון לא פתחה את הפה. אז כן הסכנתי לך לעשות לחכו? אני אספר לכולם מה עשית. זה השיא של החומר שיכול להיות. אברהם בלי תורה, בלעם בלי תורה, שניהם קיבלו אותו חמור לרכב עליו. חמור שנברא בערב שבת בין השמשות, כוח כזה של דבר חומרי עם כוח רוחני. שניכם יכולים לעשות אותו דבר. אברהם מתנתק מן החומר, אברהם מסתפק במועט. בלעם רוצה עוד ורודף אחרי חומר. הוא יוזם העצה להחטיא את ישראל בבנות מדיין. זה בלעם הרשע. רבותיי, בעלי המוסר לוקחים את הסוגיה הזאת ומראים לנו איך נראה בן אדם כשהוא חמור בלי תורה. חמור, אמרנו, האדם החומרי הוא חמור, משקלו כחמור הוא חמור. בואו תראו איך נראה חמור. ישנה שאלה יפה. כתוב בתורה שכאשר לוט נלקח בשבי, כתוב בתורה, ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. פליט מגיע, מי הוא הפליט? עוד מלך הבשן, נפלט מהמבול, מגיע. מה הוא אומר? הוא מודיע לאברהם אבינו, תדע לך, בן אחיך נלקח בשבי. הוא? יופי, מגיע עוג מלך הבשן, יש לו כרטיס ביקור של הצלב האדום. הוא ממונה על החלפת שבויים. הוא שמע, הוא מאונרה, הוא שמע שיש אחד שבוי שם, הוא רוצה להחליף שבויים. ממש יפה, מגיע לו עיטור הכבוד.
דואג לבן אחות של אברהם אבינו. באים חז"ל ואומרים, עוג מלך הבשן, בוא אני אספר לך מה הוא רצה. עוג מלך הבשן בא להודיע לאברהם אבינו שעוג של לוט נשבע. והרי אברהם אבינו הבטיח ללוט, אני אגן עליך עם השמאל והימינה, עם הימין והשמאלה, איפה שתלך אני אספק לך הגנה. אמרתי, אני עומד בדיבורי. מגיע עוג, אומר לו, שמע, אחיין שלך נלקח בשבי. מיד בירק את חניכיו, לוקח את אליעזר 318 איש, יוצא לקרב מול מיליוני חיילים, קרב אבוד מראש. אומר עוג מלך הבשן, מה יהיה? אברהם יוצא לקרב הזה, חוזר בר מינן. שרה נהפכת להיות אלמנה. אברהם אבינו כבר אמר, אישת יפה את מראי. התורה קוראת לה עסקה שהכל צחים ביופיה. אין מחלוקת. שרה אימנו מן הנשים היפות שבעולם. נו, למי היא מתאימה אם לא לי? ילך אברהם למלחמה, ימות, וזה שידוך מתאים בשבילי. שאל הגאון רבי יעקב גלינסקי, מאיפה אנחנו יודעים את זה? מאיפה עוג מלך הבשן גילה לנו את זה? מאיפה יודעים את זה? אמר הגאון רבי יעקב גלינסקי, חמור רוצה אוכל. זהו. התורה הנביא אומר לנו, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. החמור אין לו מושג שהוא עושה טובה למישהו כי הוא רוצה לעבוד באונרה להחלפת שבועים. אין מושג כזה, חמור רוצה משהו חומרי. אם הוא עושה פעולה תחפש איפה יש קופון. תחפש מה הוא גוזר, מה הוא לוקח הביתה. אין חמור עושה טובות. אם אתה רואה מישהו עושה טובה והוא חומרי, אין לו דבר רוחני איתו, הוא מחפש מה הוא יכול להרוויח. עוג מלך הבשן אומר צריך להציל את לוט, מה הוא רוצה? אוכל. אוכל בשבילו, שרה עמנו. זה אוכל בשבילו. עוד משל אחד שרבותינו מביאים. יעקב אבינו, 14 שנה בבית שם ועבר, חוזר ברוך השם בן תוירה, מגיע לחרן. מגיע לחרן, אין לו שום דבר עליו נבך. אליפז לקח לו הכל. הוא מגיע גונש מתניש, שקית צד. יש לו שקית עם פיג'מה. הוא אפילו לא פתר את הפיג'מה מהבית של ההורים שלו. 14 שנה לא ישן. יש לו את הנמנמת בתוך השקית. הוא מגיע לחרן, אומרת לו רחל, הנה מי רחל, רואה את רחל. ברוך השם. רחל רצה הבית, אומרת ללבן, אבא, הגיע ינקב, ינקב אבינו. וירס לקראתו. ויחבק לו, וינשק לו, ויביאו אל ביתו, אומר רש"י. ויחבק לו, מה רצה? דולרים. חיפוש של קג"ב. חיבק אותו, התחיל משש לראות איפה הארנק. גמר לבדוק, אומר, שמע, אין ארנק, אולי עובד עם כישראכרט. גמר עם ארנק, אולי ישראכרט. וינשק לו, אומר רש"י, למה נשק לו? חפש ילומים. ראה שאין, הביא אותו הביתה, למה הביא אותו הביתה, אולי הוא יתשש, אולי יש בגרביים, שם הוא לא הצליח להתכופף. אולי שם שם את הדולרים. מאיפה חז"ל יודעים את זה? מאיפה חז"ל, מה? הגיע בן אחותו, מגיע מארץ ישראל, אחרי 60 שנה, אדם בן 60 מגיע לחרן, לא תן לו נשיקה, אחרי 60 שנה שמעת שהוא בחיר הבנים, ינקב אבינו, יש בן אחד מצוין, ינקב יש בן אחד עשיו, זה האידם שלך, אתה מחכה לו, הוא החתן המיועד לרחל אמנו, כזה מין חתן, אחרי 60 שנה, איך שאתה רואה אותו, צריך לטפל עליו. אומרים חז"ל, ויחבק לו, חיפש דולרים, נשק לו, חיפש ילומים. מאיפה יודעים את זה? פשוט מאוד, חמור לא מתנשק. חמור מחפש אבוס. איפה שהוא יכול להרוויח, אם הוא לא מרוויח, אין לו מה לחפש שם. זה חמור. בואו ותראו. בשעה שיעקב אבינו נפרד מלבן אחרי 20 שנה, שהוא עובד אצלו כמו במסירות נפש עצומה. הוא בורח כי הוא פוחד מה יעשה לבן, תופס אותו אחרי 7 ימים שם. הוא בא וצועק על יעקב, מה זה ברחת? למה לא אשלח לך בתופים ובמחולות? הייתי עושה תזמורת? משהו. למה לא נטשתני לנשק לבניי ולבנותיי? משהו להיפרד מהם? איזה מין בריחה זאת? אומרת התורה. וישכם לבן בבוקר, וינשק לבניו ולבנותם ויברך אתם. וילך וישב לבן למקומו. הוא קם בבוקר, מנשק את הנכדים, את הבנות, הולך הביתה. למה אתה לא מנשק את יעקב? חתן שלך! האידם, זה האידם שלך! לקח לך את שתי הבנות מהבית, כל שושלת, 11 נכדים יש לך ממנו. תן נשיקת פרידה. עכשיו אין לו דולרים, למה לנשק אותו? מה יש לנשק אותו? אם אין דולרים, למה לנשק? אני מנשק כמו שיש דולרים, אם יש משהו להוציא משם, אני מנשק.
מה שאני מוציא, אם יש משהו להוציא, חמור מוציא סחורה, אם אין מה להוציא, חמור לא מוציא. שמעתי פעם פירוש, כתוב בישכם לבן בבוקר. למה התורה מספרת לנו את זה? מה זה משנה, בישכם לא בישכם? והיה קם לבן, והיא נשק. למה בישכם בבוקר? שמעתי מישהו פעם אמר יסוד. אתה יודע מתי הוא נשק אותם? בארבע וחצי לפנות בוקר. כולם ישנו. הוא ניגש לתן לכולם נשיקות והלך. למה? אומר, הוא פחד שמישהו יתעורר, יגיד, סבא, תן לי $100. אומר, מיד דברך, כולם יושנים, נתן נשיקה לך. שלא יבקשו איזה צעצוע, משהו, איזה מטלה לחנוכה. שום דבר נשק אותם שהם יושנים והלך הביתה. וישכם בבוקר, בבוקר מוקדם. חמור לא מבין דבר אחר, רק אם יש לו אירוס. חזל מפורשים. בוא נראה מקום נוסף. באים מקט שנתיים ימים ופרו חולם. שנתיים ימים פרו חולם אותו חלום. שנתיים ימים אומרים חזל אותו חלום. שבע פרות רזות אוכלות שמנות. שבע פרות כל לילה אותו חלום. שבע שיבולים, שבע שיבולים. משתגע כבר. לוקח בבן, לוקח אסיבל, מנסה להרגיע את השכל, שום דבר לא נרגע. נשאר עצבני, לוקחים אותו לפסיכולוג, פסיכיאטר, כל הטיפולים, מביאים אותו כל אחר, תומרים לו, שבע מנות אתה מוליד, שבע מנות אתה כומר, שבע מדינות אתה כובש, שגים לו, המחור כבר מאבד את השפיודת שלו, כל ישיבת פרלמנט הוא פותח אותה, רבותיי, אני חולם חלומות בלעות, כולם יושבים שם, שר המשקים, שר האופים, שר התחבורה, כולם יושבים. אומר, רבותיי, אני משתגע, איזה חלומות באים אליי בלילה, אומרים לו, תישן פחות, תחלום פחות. אף אחד אין לו פתרון. לא יודעים מה לעשות. לא יודעים. כתוב בחז"ל, ואם יקץ שנתיים ימים, בא פתאום שר המשקים, אומר לו, את חטאי אנוכי מזכיר היום, פרעה קצף עליו עדה, וישים אותי במשמר, תראה מה קרה. וראיתי איתה בחלום, היה לי נער עברי, איזה עבד בשרת הבכים, הוא פתר לנו חלומות. שואלים חז"ל, מה קרה? מה הוא נזכר עכשיו? כתוב במדרש רבה, שמע שר המשקים שפרעה הולך למות. הוא ראה שלט, בקשו רחמים. זהו. בקשו רחמים, פרעה הולך למות. הוא שמע שפרעה הולך למות, נבהל שר המשקים. מה הוא נבהל? אומרים חז"ל, מה? שר המשקים ימות, אם פרעה מת, אם קדימה הולך, מגיע ליכוד. מגיע ליכוד, מחליפים גם את שר המשקים, זה שר האופים, הלך הוולבו, הלכה המזכירה, הלך המשרד, אין שום דבר. אמר מה, אני אתן לו למות, שלא ימות לי. אני חייב לספר לו. מה קרה? הוא הולך לאבד, חמור לא יהיה לו אוכל. על מה חושב החמור? זה שהוא הולך למות כבר שנתיים, כל היום יש לו בעיות עם הלב, יש לו פרפורים, פרפורי חדרים מהחלומות האלה, מה אכפת לו? כל זמן שהחמור לא גונב קופון, אין לו מזה משהו, לא אכפת לו שהשני ימות. מתי אכפת לו שהשני ימות? אם זה מפריע לי, אם ייקחו לי את האוכל, החמור מתעורר. חמור לא אכפת לו שום דבר, רק הוא עצמו. עד כאן ההקדמה לעיקר הנושא. פתחנו בספר שמות, פתחנו בשאלתו של האלשיך הקדוש. האלשיך הקדוש שואל שאלה עצומה. האלשיך הקדוש שואל, והשאלה הזאת מופיעה בכמה וכמה ספרים. אברהם אבינו, כשהוא שומע מהקדוש ברוך הוא שהוא הולך להפוך את סדום, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. אנשי סדום הם מושחתים. אלה אנשים שמותחים אנשים, אלה אנשים שחותכים אנשים, אנשים שמורחים דבש כדי שיבואו דבורים ויעקצו אותם, אנשים בטירוף, סדיסטים בטירוף. עומד אברהם, ריבונו של עולם, אולי יש 40 צדיקים בתוך העיר, תציל 4 ערים, אולי 30, אולי 20, אולי 10, תציל עיר אחת, אומר, אין אפילו 10, אין כלום. אברהם אבינו, בברית בין הבתרים, שומע מהקדוש ברוך הוא, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. הבנים שלך יורדים למצרים, בלי להגיד לו שם. הם ירדו לארץ ניכר, לא ידוע השם, 400 שנה. תדע לך, הם הולכים להתייסר בייסורים. אברהם אבינו מתעורר מברית בין הבתרים, הוא לא אומר, ריבונו של עולם, אולי 300? אולי 200? אולי מצון שם 100? אל יחר לאדוני ועברה אחר פעם, אולי 50? שום דבר לא. 400, מה שאתה אומר קדוש. למה אתה לא מבקש? אברהם אבינו לא מבקש שום בקשה. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, פסוק אחד הפסוקים האחרונים בפרשת שמות, למה הראות על העם הזה? אומר המדרש רבה, אמר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ראיתי מה עשו סדום, ראיתי מה הענשת אותם. ראיתי מה עשו פלגה, ראיתי מה הענשת אותם. מה עשה העם הזה? למה הם במצרים? תסביר לי, ריבונו של עולם. ואם תגיד לי על מה שהגמרא אומרת במסכת נדרים דף למד ב', כי אברהם אבינו שאל
שאלה שלכאורה יש בה משהו פיקפיק באמונה. אברהם אבינו שאל, במה עדה כי ירשנה ארבע מילים על כל מילה מאה שנים? שואל משה, בגלל זה יורדים למצרים עם ישראל? למה לא לקחת את ישמעאל? ישמעאל הוא גם כן בן של אברהם אבינו. למה לא לקחת את עשיו? הוא גם כן נכד של אברהם אבינו. קח גם אותם, שים אותם גם כן במצרים לארבע מאות שנה. מה יש? למה רק עם ישראל צריך לסבול מזה? כך כתוב בחז"ל, והקדוש ברוך הוא לא ענה למשה. משה רבינו שואל את השאלה, למה הרי אותה? אברהם אפילו לא שאל את זה. אברהם אבינו מקבל את זה. בספר נתיבות שלום אומר, תסביר לי, מה תועלת יש בעניין? 70 נפש זקים וטהורים יורדים למצרים, יוצאים החוצה 600 אלף גברים, כולם עובדי עבודה זרה, בשביל מה הכניסו אותם לשם? כך שואל רב נתיבות שלום. התשובה לזה היא מתעצמת ועולה בקושייה. אין לך מקום בעולם מזוהם יותר מאשר מצרים. פסוק שאנחנו קוראים אותו בתפילת מנחה ביום הכיפורים. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו. אין לך דבר נורא יותר מאשר ארץ מצרים. ארץ מצרים זה המקום המושחת ביותר. אין לך מקום יותר מושחת מאשר ארץ מצרים. כך כתוב בחז"ל. ערוות הארץ באתם לראות, אמר יוסף לאחים שלו. זה הטומאה והזוהמה של העולם, לכאן הגעתם. אין לך מקום מושחת יותר מאשר ארץ מצרים, רש"י מביא דברי התורת כהנים. בתורת כהנים, אני אקריא לכם את הלשון, מניין שלא הייתה אומה באומות שהתאיבו מעשיהם יותר מן המצרים. תלמוד לומר, כמעשה ארץ מצרים לא תעשו. ומניין למקום שישבו בו ישראל, שהתאיבו מעשיהם יותר מכולם. תלמוד לומר, אשר ישבתם בה לא תעשו. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו למצרים? אין מקום אחר, צריך גלות, שיהיה גלות בשוויץ. למה במצרים, במקום של טומאה וזוהמה, מקום הלכלוך הכי גדול בעולם, כך כתוב בחז"ל במדרש. וחז"ל אומרים, שלוש משמרות הווה הלילה, גמרא במסכת ברכות דף ג'. שלוש משמרות הווה הלילה, משמר ראשון, חמור נוער. חמור, משמרת שנייה, כלבים זועקים, משמרת שלישית, אישה מספרת עם בעלה, ותינוק יונק משדי אמו. שלוש משמרות אבי הלילה, לילה זה זמן של גלות. הגלות הראשונה זה גלות של חמור נוער. חמור נוער זה החמור של החומריות, שיא החומריות. זה מצרים. כשיעקב אבינו שולח לו יוסף רמז, והוא אומר לו, אבא, תדע לך שאתה בא למצרים, אתה לא יודע מה זה מצרים. אתה יודע מה זה מצרים, אבא? מצרים זה לא חמור רגיל. זה לא סתם בשר חמורים. זה חמור עם יין. הרבה יין עושה, אומרת הגמרא. שתדע לך שיורדים למקום ששם כולם חוטאים בעניינים של יין. כל ענייני הזנות זה מצרים. תדע לך, אבא, לא סתם עשרה חמורים. יורדים עשרת השבטים למצרים, על טוב מצרים עליהם. מה זה טוב מצרים? טוב מצרים זה יין, יין זה דבר שמושך לערווה. תדע לך אבא, יורדים למקום הזה. למה יורדים לשם? מה יש לחפש שם? מי שמבאר את העניינים הללו בטוב טעם ודעת הוא רבי צדוק הכהן מלובלין. רבי צדוק הכהן מלובלין בכמה וכמה מקומות בספרו אומר יסוד אחד, כדי להקים את עם ישראל מחדש צריכים לבנות את עם ישראל, כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, זה צריך לעבור מתוך ריקבון. כשאתה רוצה לזרוע חיטה, מה הולך? אתה זורע חיטה באדמה, מה קורה לחיטה? נרכבת וצומחת. זו גמרא, הגמרא הזאת היא בעצם שיעור בפני עצמו, זו גמרא במסכת שבת אף עין זין, אומרת הגמרא, אמר לי, מהי תמה? מה הסיבה? איזי מזגין ברישה והדר אימרי. למה האיזים הולכות ראשונות, האיזים הן שחורות, ולאחר מכן באים הכבשים הלבנות? אמר לו, כבריאתו של עולם. מה בריאתו של עולם? ברישה חשוכה והדר נהורה. כל מה שבא, היסוד שנברא, נברא מן החושך, נברא האור. אין לך שום אור, כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, שמתגלה אלא מתוך החושך. אין לנו הבנה בזה, אבל זה הנהגת הבורא. מאיפה בא אברהם אבינו? אברהם אבינו בא מטרח.
תרח עובד עבודה זרה. תרח יצרן פסלים, מהבית הזה צומח אברהם ראש המאמינים. איך אתה יכול ליצור את ראש המאמינים מאדם שהוא יצרן פסלים? על זה כבר אמר איוב, מי ייתן טהור מטמא, לא אחד. ליצור דבר טהור בשיא הטהרה אפשר להוציא, רק הקדוש ברוך הוא יכול להוציא מדבר טמא דבר טהור כמו אברהם אבינו. אין לך דבר כזה. היצירה היא מתוך שיא הריקבון צומח הגדולה. חזקיה המלך, רוצה כאן צד הקוקר מלובלים, חזקיה לא רצה להתחתן. למה הוא לא רצה להתחתן? הוא לא רצה להתחתן כי הוא ראה ברוח הקודש שיצא מנו מנשה. אומר חזקיה, אומר לנביא ישעיהו בן אמוץ, אתה בא אליי בתלונות? לא התחתנתי? אומר, סתם, חזוי לי ברוח הקודש לנפקי מנו יבוני דלוי מעלי. אתה חושב שסתם עשיתי את זה? ראיתי ברוח הקודש שיצאו מני בנים לא טובים. לא סתם מסרתי את נפשי שלא להינשא. מה הוא אומר לו? בהדה כף שרחמו ללמלוך. אל תיכנס לחשבונות שמיים. אומרים חזל, מה זה חשבונות שמיים? אומר רבי צדוק מלובלין. מי היה אבא של חזקיה? מי היה אבא שלו? אחז. מה עשה אחז? סגר את כל בתי המדרש, לא נתן לאף אחד ללמוד. ממנו אתה מוציא את המשיח? ביקי שהקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח. משיח אתה מוציא מאבא שסוגר בתי כנסת? ממאחד שסוגר ונועל תקציבים לישיבות? ממנו אתה מוציא את הראש אישי והכי גדול? איזה מין היגיון זה? אומר לו הנביא, בהדי כאשר רחמונה, תדע לך שהאור צומח מתוך החושך. זו הנהגה של הבורא. כך זה מתנהל. אתה לא מבין מי ייתן טהור מטמא לו אחד. זאת ההנהגה. אומר רבי צדוק קוסמלין, אז מה ההנהגה במצרים? מה חיפשנו במצרים? עם של חמורים, בשר חמורים בשרם. פרו, האבא של החמורים, הבאנו את המשל עם אותו ג'ונגל שנסע לטיול באונייה, ואמר לו, אם היה לו לב לחמור הזה, היה גובה מיסים. החמור הוא החמור בלי לב, זה פרו. מה חיפשנו שם, שואל רבי צדוק מלובלין? אומר רבי צדוק, יסוד נורא. כדי להגיע למתן תורה, צריכים להיות מנותקים מן החמדה. לא שייך לקבל תורה עם תאוות וחמדות. אדם שיש לו בראש תאוות, תורה לא תיכנס לו לראש. תורה ביחד עם תאוות חומריות לא הולכות ביחד. דברי רבינו בחיי בספרו חובת הלבבות, כשם שהאש והמים לא הולכים ביחד, כך לא ילך תאוות העולם הזה עם העולם הבא. לא הולך, תורה עם חומריות לא הולך ביחד. האדם שרוצה להנות מן החיים, תורה לא ילך, הוא ישכח מתורה. תורה וחומריות לא הולך ביחד. אומר רבי צדוק הקוקרים לובלין דבר נורא. כתוב בגמרא במסכת שבת קוף ממבה, גמרא במסכת עבודה זרה, מסכת יבמות, אומרים חזל. האדם הראשון, בשעה שבא הנחש ופיתה את חווה, כתוב בחזל על הפסוק, הנחש הישיאני ואוכל. אומר רש"י, הישיאני מלשון נישואים. אדם הראשון, בשעה שחווה חטאה, בא הנחש והטיל בחווה זוהמה, והזוהמה הזאת עברה לכל צאצאי חווה. כל הילדים שיצאו מחווה היו מזוהמים בזוהמת הנחש. אומר רבי צדוק הקוקרים מלובלין, זוהמת הנחש זה תאווה. תאווה וחמדה, כי זה יסוד החטא. כי תאווה הוא לעיניים, זה היה החטא. ובלי נדר אולי נדבר על זה. תאווה הוא לעיניים, זה יסוד החטא, זה זוהמת הנחש, שהכניס הנחש בחווה. כל הילדים שלה עכשיו, כל בני אדם, כל הצאצאים שנבראו עכשיו בתוך החמדה. אם נכנס בהם החמדה ונכנס בהם התאווה, אין להם יכולת לקבל את התורה. אי אפשר לקבל תורה עם תאווה. מה עושים? כדי לקבל תורה, אומר רבי צדוק הקוקרים מלובלין, צריכים להתנתק מן החומר. צריכים להתנתק מן התאוות. איך עושים את זה? אומר רבי צדוק הקוקרים מלובלין, גזרה חוכמתו יתברך לרדת למרכז התאוות של העולם, מצרים. למה? אומר רבי צדוק הקוקרים מלובלין, שם מגוי חשוכה, מתוך החושך יצא האור. 210 שנים של ניסיונות להחתיא את עם ישראל לא עלו. עם ישראל יוצא ממצרים, מעיד עליהם הקדוש ברוך הוא, גן נעול, מעיין חתום. הקדוש ברוך הוא מעיד על עם ישראל 210 שנים, אישה אחת לא חטא, איש אחד לא חטא.
אחת חטאה בשגגה ופרסמה הכתוב, וגם הצאצא הזה מת. אחד חטא בטעות, שלומית בדברי למתי דן, חטא בטעות, והילד שלה מת, זה המקלל. יצאו ממצרים, אומר רבי צדוק הגמלובין, אומר המדרש בשיר השירים, שרה ירדה למצרים, מה הניסיון הראשון שהיא עוברת? לוקחים אותה לפרו. יוסף יורד למצרים, מה הניסיון הראשון? פוטיפר. זה מקום התומעה של העולם, לשם יורדים, עומדים בניסיון 210 שנים, ואז מגיעים ליציאת מצרים. אומה שהצליחה לעמוד 210 שנים בניסיונות של מצרים ויצא זכה וטהורה, יכולה לגשת לקבלת התורה. כשאברהם אבינו שומע מהקדוש ברוך הוא שכדי לקבל את התורה צריכים לזכך את חטא הנחש הקדמוני וצריכים להיות במצרים 400 שנה, אברהם אבינו לא מבקש, אולי אפשר 300, אולי אפשר 200, כי כל התהליך של ירידה למצרים ל-400 שנה, מה הייעוד שלו? להפוך את עם ישראל נקיים מזוהמת הנחש, נקיים מחמדות ותאוות, להגיע למתן תורה. אז מה יבקש אברהם הנחה? על מה הנחה? שיבואו תמאים למתן תורה. משה שואל, ריבונו של עולם, אז למה ישראל? למה לא עשיו וישמעאל? עשיו וישמעאל לא קשורים לקבלת התורה. אומרת הגמרא במסכת שבת, עם ישראל שעמד למרגלות הר סיני, קלטה זו המתן. אומות העולם שלא עמדו למרגלות הר סיני, לא קלטה זו המתן. למה? כי הם לא היו במצרים. מי שהיה במצרים יזדכך, מי שלא היה במצרים לא יכל להזדכך. דברי גמרא במסכת שבת. אם ככה, הגענו למתן תורה. זכים וטהורים מתומת זוהמת הנחש. ירדנו למצרים, לתוך הזוהמה, מרכז הזוהמה של העולם, לא סתם חומריות של כל אומות העולם. בשר חמורים בשרם, טוב הארץ, יין, משיכה לאריות. השבטים מגיעים למצרים, פתאום מודיעים להם, הם ידעו מה זה מצרים. הם ידעו מה נמצא שם. רבותיי, איפה הם הלכו לחפש את יוסף? איפה הלכו לחפש את יוסף? הלכו לחפש אותו בתוך זוהמה. יוסף אומר להם, ערוות הארץ באתם לראות. באים למצרים, הם מודיעים להם שהם מוזמנים לבית של יוסף, מה הם אומרים? אנחנו מובאים בית היוסף להתנפל עלינו, להתגולל עלינו, לקחת אותנו לעבדים, ולא רק אותנו, וגם חמורינו. כמה עבדנו על החומריות שלנו, גם את זה הולכים לקחת מאיתנו. מה יהיה עם החומריות? ממה הם חוששים? הם חוששים מה יהיה איתנו בתוך התואמה הזאת. מה נעשה פה? אנחנו לא מוגנים במקום הזה. לא שהם חששו, יקחו להם את החמורים, יקנו חמורים ישנים. אלא מה הם חששו? מה עם החומר שעבדנו עליו? התגברנו על החומריות, נהיה כאן לעבדים בתוך הזוהמה של מצרים? מזה הם חששו. אם ככה נוכל עכשיו בעזרת השם להבין, מדוע כדי לאכול קורבן פסח צריכים למול. כתוב בחז"ל, כך מביא גם האור החיים הקדוש, הדברים מובאים גם כן בכלי הקר, בפרשת תזריע, שם כתוב, נצטווינו למול בשר האורלה. אדם הראשון נברא בלי אורלה. כך כתוב, אדם הראשון נברא שלם בלי אורלה. מתי הגיעה אורלה לאדם? מהבנים של אדם הראשון. איך הגיע לבן של אדם הראשון אורלה אם אדם הראשון היה מהול? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אדם הראשון משך על עצמו את האורלה. כך אומרת הגמרא. מה זה משך על עצמו את האורלה? אומר האור החיים הקדוש. בשעה שהנחש הטיל זוהמה בחווה, כל העניין של תאווה חזר לעם ישראל. איפה בא לידי ביטוי עניין של תאווה? האורלה, זה סמל של תאווה. לכן בשעה שקורטים את האורלה, מה עושים איתה? לוקחים אותה וטומנים אותה בחול. למה בחול? כתוב במפרשים, החול הוא מאכל של נחש. הנחש אוכל ואפר תאכל כל ימי חייך. אומרים לנחש, היי לך, בגלל הזוהמה שהטלת באדם, בגלל זה הגיע לאדם אורלה, ובגלל האורלה הזאת, בגלל זה אתה תאכל עכשיו את האורלה, מה שאתה הבאת על האדם, זה אתה תאכל. זה היסוד של האורלה. ולכן הדבר הראשון שיצאנו ממצרים, מה נסתבינו? אתה רוצה לאכול קורבן פסח, אתה הולך למתן תורה, מה הדבר הראשון? תמול את עצמך, תתנתק מן החומריות. אם אתה לא מוכן להתנתק מן החומריות, אל תאכל קורבן פסח.
אם אתה לא מתנתק מן החומר, אתה נשאר בתוך החומר, תשאר כאן במצרים. מי שלא רצה לצאת, מת בימי החושך. מי שרצה לצאת ופחד למול, כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא שפך ריח של גן עדן בבשר הפסח. באו אנשים, כולם נמשכו אחרי זה, באו למשה, התחננו, תן לנו לאכול מבשר הגן עדן. אמר להם, לכו ותמולו את עצמכם. מלו את עצמם, יכלו לצאת, כי התנתקו מן החומריות. זה היסוד. רק יוצאים ממצרים, רק עוברים את הים, פרשת שבוע הבא. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. מה רוצה עמלק? מה אתה רוצה? 2,000 אמה, 400 פרסה, 2,000 קילומטר מרחק, מגיע עמלק. רק שמע שעם ישראל יוצא, הוא מגיע. מה זה עמלק? מי זה עמלק? עמלק, אומרים חז"ל, הוא הסמל של הנחש הקדמוני. כתוב בתורה, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. אומר בעל הטורים בפרשת כי צאת, נחשלים ראשי תיבות נחש מילה. נחשלים נחש מילה. מה עושה עמלק? ויזנב בך. אומרים חז"ל במדרש, היה חותך אורלות, זורק אותם כלפי מעלה ואומר לקדוש ברוך הוא, הלך אשר בחרת, קח את זה. מה זה השיגעון הזה? מה, משוגעים? מה זה הדבר הזה לזרוק כלפי מעלה? הנחש הקדמוני, עמלק, לא מוכן לשום דבר. קדושה אתה רוצה, בבקשה, בשמיים. בשמיים קדושה, אין שום בעיה. כמה קדושה שאתה רוצה בשמיים. כאן בעולם הזה, תן לנו לחיות כמו חמורים. תן לנו לחיות כבהמות, תן לנו לחיות עם התאוות שלנו. לא רוצים להשתנות. לא רוצים להשתנות, זה המושג של עמלק. עם ישראל התנתק מן החומר ביציאה ממצרים. עם ישראל הגיע למעמד הר סיני, זך וטהור מן החומר, נקי מן התאוות, נקי מן החמדות. הגיעו למעמד הר סיני, קלטה זו המתן. אם אלה הם פני הדברים, נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא להבין את דברי הגמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא, חמרא דפרוגייתא ומאיה דדיומסת, מקום של תענוגות, כילו את עשרת השבטים. תענוגות ותורה לא הולכים ביחד, לא יכול ללכת ביחד. לא יכול ללכת אש ומים ביחד, לא ילכת תענוגות, חיי העולם הזה, חיי העולם הבא, לא הולכים ביחד. אין לנו אפשרות לומר את המילה הזאת, צריך להיזהר. אבל הגמרא אומרת, רבי לזר, רבי לעזר בן ערך, הגיע לדיומסת. ואם שכבת ראיו, הוא נמשך אחרי התענוגות של המקום. הוא נפרד מהתלמידים שלו, כי אשתו אמרה לו, אם התלמידים שלו יבואו לפה, התלמידים שלו הלכו ליבנה. הוא נשאר לבד. הוא נשאר במקום שקוראים לו דיומסת. שכח את כל התורה. כי מקום התענוגות עם תורה לא הולך ביחד. במה הוא טועה? החודש הזה לכם ראש חודשים, החרש היה ליבם. למה החודש הזה לכם ראש חודשים? זו המצווה הראשונה שנאמרה לעם ישראל לקראת ההתנתקות מן החומר. מי שלא מתנתק מן החומריות, במקום לקרוא החודש הזה, היה לכם ראש חודשים, הוא יקרא החרש היה ליבם. תאוות ביחד עם תורה לא הולך ביחד. יהיה אדם גדול כמו רבי לעזר בן ערך, כל חכמי ישראל על כף מוזניים אחת, ורבי לעזר בן ערך על כף השנייה, אליבא דאבא שאול במשנה באבות, מכריע את כולם. תאוות, הכל בטל ומבוטל. יסוד יציאת מצרים, ומי שלומד עכשיו קצת ספרי קדושה יודע, שהפרשיות הללו, ששת הפרשיות שעוסקות ביציאת מצרים, שמות וערה בו בשלח יתרו משפטים, אלה נקראים ימי השובבים. כתוב במפרשים, הביא הבאר היטב, שהימים האלה הם ימי תשובה להתנתקות מן החומר. עבירות שקשורות לחומריות, לתקן את עצמנו להיות מנותקים מן החומר. כולנו מצפים למשיח, מה יעשה המשיח? כתוב, כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת סוטה. תכלה הפרוטה מן הכיס, אין כסף מה לקנות. אני חושב שלא היה דור בעולם עם כל כך הרבה שכלולים חומריים כמו שהדור הזה. אין. מה שאתם מדמיינים לעצמכם, יש בדור הזה. אין, מה? השיא של השיא, אני לא יודע, כל יום יש המצאה חדשה שמשכללת אותנו כבר, אין מה להמציא כבר. יש לך דבר שעושה פעולה בשתי דקות, הורידו את זה לדקה וחצי. אתה רק קונה את הזה של הדקה וחצי, זה כבר דקה ורבע. מה, אתה תחכה דקה וחצי עד שהקומקום ירתח? מה קרה לך? תחכה שתי דקות עד שהסיר, מה? תכנית במיקרו! שתי דקות, צורף לך את כל המדינה. הכל הופך לך, הכל מהיר. מכונית!
זאת המכונית הכי משוכללת, היא נוסעת ב-10 שניות, כבר היא מגיעה 200 קילומטר. הכל מהר, הכל שכלולים, הכל חומר. יבוא המשיח, כתוב, תכלה הפרוטה מן הכיס. אין כסף, היוקר יאמיר. אין כסף, אז מה קורה? בא הקלה לשוויגר, אומר, שוויגר, תביא לי כסף. מפיש. כמה קלה, בחם אותה. כל מה שרציתי ממך זה חומר. אם אין לך חומר, לכי הביתה. מה חמור רוצה? חמור רוצה אוכל. אם הקלה רוצה מהחמות שלה כסף, אין לך כסף, היא קמה בחמותה. בת באה לאימא שלה. אם אין לה מושג של כיבוד אב ואם, המושג שלה הוא רוחני, אלא מה היא רוצה מאימא שלה? כסף. אבא שלו הפך להיות כספומט, הוא מעביר כרטיס מושך 400 שקל ולך הביתה. אם האבא שלך זה כספומט מקומי, אז אם אתה לא מספק לו את הכסף, כי קלטה הפרוטה מן הכיס, אז בן קם באביב. אז בת קמה באימה, וקלה בחמותה, וזה חלק מההידרדרות, כי החומר רוצה חומר, אם אין לו מה לאכול, הוא בועט. אומרת המשנה באבות, אם אין קמח אין תורה. בלי כסף קשה ללמוד. קשה ללמוד, צריך פרנסה, מינימום 1,500 שקל, שיהיה בשביל לשלם כמה לירות למכולת. אם אין תורה אין קמח. למה אם אין תורה אין קמח? אם אין קמח אין תורה, אני מבין, למה אין תורה אין קמח? ראיתי אחד הפרשים, אומר פשוט מאוד. בדרך הדרוש, אם אין קמח אין תורה, אם אין פרנסה אין תורה. אבל תדע לך שאם אין תורה גם אין קמח. מה יש במקום זה? שעורים. כי אם אין תורה אתה נהיה חמור בחזרה, אין לך קמח, כי קמח זה שתי הלחם, זה מתן תורה. אם אין לך את זה אתה חוזר לבשר חמורים בשרם, אתה חוזר לשעורים שמאכל בהמה. אומר לך המשנה, תורה זה מה שבונה אותך כדי שלא תהיה חמור. זה היסוד שכתוב כאן בדברי חז"ל. בשעה שאנחנו נכנסים בסייעתא דשמיא, הפרשיות האלה שעוסקים ביציאת מצרים, פרשיות של אמונה בקדוש ברוך הוא, אדם שרוצה להידבק בשכינה, איך משה רבינו דבק? משה רבינו התנתק מן החומר. משה רבינו זכה להיות איש אלוקים, חציו ומעלה אלוקים. במה הוא זכה? התנתקות מן החומר. ככל שאתה מתנתק יותר מהחומר, אתה נדבק יותר בשכינה. יזכנו הקדוש ברוך הוא בקרוב לראות את העני ורוכב על חמור, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.